על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת למקום עלינו. הוציאנו ממצרים, עשה בהם שפטים, עשה באלוהיהם הרך בחוריהם, נתן לנו את ממונם, קרע לנו את הים, העבירנו בתוכו בחרבה, שיקע צרינו בתוכו, סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, האכילנו את המן, נתן לנו את השבת, קרבנו לפני הר סיני, נתן לנו את התורה, הכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו בית הבחירה, לכפר על עוונותינו, לכפר על כל עוונותינו.